היום בית המשפט אמר את מה שאנחנו אומרים הרבה זמן, חברי האופוזיציה, מועצת השינוי, הגיע הזמן לשינוי מהותי, הגענו היום למשפט, השופט פסק בפסק הדין שלו, שאנחנו זכאים לכל מה שאמרנו, והוצאות משפט, חבל שכל פעם היא לוקחת אותנו לבתי משפט, וזאת הדרך שלה לנהל את העיר. אנחנו שמחים שזה קרה, והעיר בידיים טובות קרה.